מביא הרמה, הגר"א, חלק, סימן ד' באבן העזר, סעיף קטן למד, הוא כותב אז פנים, איך היה את המעשה עם רבי עקיבא ועם רבי יהושע, שהוריד את הכיפה, אתם מכירים את המעשה הזה, אמר לו ממזר, הוא אומר לו ממזר הוא בן הנידה, עד שהלך רבי עקיבא לאמו של אותה מרשעה, אתם מכירים את הסיפור הזה? לא מכירים את הסיפור הזה? אז בקצרה, רבי עקיבא פעם היה מהלך בדרך, והיו יושבים הוא ואני חושב זה היה רבן שמעון בן גמליאל ורבי יהושע מצדדיו, והגמרא מספרת שהיה איזה אחד חצוף שהוריד את הכיפה ליד הרבנים, אז רבי יהושע אומר ממזר, ורבן שמעון אומר בן הנידה. אמר רבי עקיבא ממזר ובן הנידה. אמרו לו עקיבא, לא היה לך להפריז על של חבריך. מיד הלך לאמו של אותה מרשעת, יש מי שאומר שזאת הייתה מריה הקדושה שהתעברה מרוח הקוטג', אז יכול להיות שזאת הייתה אין. הלך לאמו של אותה פרוצה ואמר לה, אני מביאך לאחויה עולם הבא, אם תגידי לי אם באמת זה ממזר, מה עם הבן שלך? אמרה לו, לא, מה פתאום, קדוש. אמר לה, איזה קדוש? אז מי את משקרת קדוש? זה כלום, זה הכל הבל הבלים, זה מרוח הקודש. אמר לה, אני מביא אותך לעולם הבא. היה אומר בשפתיו, מבטל בליבו, אני אביא אותך לעולם הבא. אמרה לו, אתה יודע מה? כן, באמת, גם ממזר היה וגם בן הנידה. וואלה, איך ידעת? הלך ואמר להם, אמרתי לכם ממזר ובן הנידה. אז מכאן למדנו, ממזר, ההלכה, הראייה של הגר"א, היא לא מרבי עקיבא, היא גם לא מרבי יהושע. כי רבי יהושע אומר אז פנים זה ממזר, רבי עקיבא אומר ממזר ובן הנידה, הראיה רבן שמעון שהוא אומר רק בן הנידה, לא ממזר, כי אנחנו מתעסקים עכשיו רק עם בני הנידה, לא עם ממזרים. אבל איך שלא יהיה יצא מכאן שהרב משה פיינשטיין כותב שאולי היא מתגברת על המידות הרעות שלה והעזות שלה, מי אמר שהילדים שלה כן התגברו על המידות הרעות שלהם? ככה הוא אמר. ולעניות דעתי הדברים לא ניתנים להיכתב, אני אגיד לכם גם למה, ועוד הפעם, עפר ואפר אני, ועוד פעם כמתנצל, אבל שוב זה תורה. מי אמר לו שזה עובר בירושה? איפה זה כתוב שזה עובר בתורשה? אז מה, אז הילדים שלו גם יהיו עזים? רמב"ן בבראשית. זה לא כל כך ברור, זה לא, רגע. רמב"ן בבראשית אומר את זה. תן לי לסיים. הרב יצחק וייס, מלכת יצחק, חלק ז' סימן ק"ז באבן העזר, הרבי של העדה החרדית בירושלים, הוא כתב לאדיה שזה לא עובר בירושה. הוא כתב לאדיה, הרב שמואל ווזנר, שאלות ותשובות שבט הלוי, חלק ד' סימן ס"ב, כתב לאדיה שזה לא עובר בירושה, העניין הזה של בן הנידה, הפגם הזה. כך כתב גם כן הרש"ל לאדיה שזה לא עובר בירושה, כך כתב הקהילות יעקב, הסטייפלר, סימן כ"ג, לאדיה שזה לא עובר בירושה. ואת הסטייפלר הזה אני כל כך אוהב לצוטט, כי זה כל כך מתוק. הסטייפלר כותב שמה, גם אם תגיד שהם חצופים או עזי פנים, תראו, זה הסטייפלר, וברוך השם שהסטייפלר כתב את זה. גם אם תגיד שבני הנידה הם חצופים או עזי פנים, היום איננו הרואות שגם חרדים חצופים ועזי פנים. פלא שהוא כתב דבר כזה. בצוטטי קהילות יעקב יבמות, סימן כ"ג. הוא כתב להגדרתם של חז"ל, היום כל הדור חצופים ועזי פנים. וזה מה שאומרת הגמרא במסכת סוטה, דף מ"ט, במסכת סנהדרין צדיק ח', בדור שיבוא משיח חוצפה יסגה. היום כולם חצופים. והוא אומר גם איננו הרואות הרבה בעלי תשובה שהתחתנו והקימו בתים טובות, כך כותב הסטייפלר, וזו תשובה כל כך מתוקה שם בקהילות יעקב. סליחה, זה לא מעניין, זה ככה כותב הקהילות יעקב, הסטייפלר בסימן כ"ג. אז מאיפה הרב משה פיינשטיין מביא שזה יעבור בירושה לילדים? איך זה יעבור בירושה? שאף אחד לא כתב את זה. לא ראיתי אפילו אחד שכתב דבר כזה. אתה אומר הרמב"ן, לא ראיתי דבר כזה ברמב"ן, אני לא זוכר, תראה לי, אני אשמח לראות. אבל איך שלא יהיה, לא כתבו דברים כאלה, זה היה רעיון שלו. דבר שני שהסתפקתי, מחילה? כתוב בגמרא, בן קרעי דאבו. זה לא שייך בכלל, אתה מביא את הגמרא בסנהדרין בדף ק"ד עמוד א', אבל זה לא לענייננו בכלל. רבותיי, אני אשמח להגיב על השאלות שלכם, אדרבה, זה מה... בסוף. מה בסוף? תנו להם לשאול, תנו לשאול שאלות, למה לא? מה? אני אשמח לענות על השאלות, אדרבה. מה שאני יודע אני אגיד, מה שאני לא יודע נבדוק ואז נגיד. אנחנו בסך הכל מנסים להפרות אחד את השני. אני מביא לכם, אתם תביאו לי, וככה תתחדד ההלכה.
אבל כיוון שהקציבו לי 45 דקות ואני רוצה לסיים מהר את הסוגיה הזאת, אז אני לא רוצה כרגע להתפרס לשאלות. אני מעדיף להשלים את דבריי. אם אני טועה אז אני אשמח לשמוע, אבל אם לא אז עדיף שאני אשלים את דבריי ואחרי זה אנחנו נגיב על השאלות. איך שלא יהיה, כך כותב הסטייפלר בקהילות יעקב, ומה שמביא הרב משה פיינשטיין, שדור העתיד יהיו עזי פנים. הבאתי את הגמרא במסכת ברכות בדף י' עמוד א', מה אומר לו שמה? בעדי דכבשנה רחמנא למלאך, אתה דואג לילדים, אז אולי זה לא כל כך דומה, אני מודה, יש לחלק, אבל סוף סוף, מה, אתה מחלק על משהו שיהיה לעתיד לבוא? אמר לו נפקי מיני בנים דלה מעלי, יצא מבני בנים, אמר לו מה אתה דואג, אתה צריך להתחתן בעדי דכבשנה רחמנא למלאך. אז מה שהוא כתב שמה, קצת תמוה, יותר מהכל הנתימיה. למה הוא אומר שהילדים יהיו כאלה? בוא נגיד שזה כן עובר בירושה. הרי האמא היא בעלת תשובה, הם עינקו משדי אימם את אהבת השם ויראת השם והדבקות בהקדוש ברוך הוא, אז היא תחנך אותם על ברכיה בדבקות בהשם. אז גם אם היא התגברה על התוואים שלה, היא תשריש את זה, גם את זה לילדים שלה, שאפשר להתגבר על התוואים ואפשר לתחנך אותם. אז לכאורה זה קצת היה תימה, לא ידעתי לעולמו. זה החלק הראשון של התשובה שמה. החלק השני של התשובה הייתה כבר יותר משמחת. אולי זה היה קצת יותר משמח. הוא כתב בחלק השני, ולהלכה ולמעשה יהיה מותר להתחתן איתם. תודה. אז הוא אומר שיהיה מותר להתחתן איתנו. למה מותר להתחתן? הוא אומר שיכול להיות שאמא שלו הזדמן לה לטבול, לא במקווה, אבל בים, הלכה לסחנה, הלכה אני יודע לאן, לים המלח, הלכה לקאנטרי קלאב, וקיים עלינו במסכת חולין בדף ל"א עמוד א', שהגמרא אומרת שמה שלא צריך טבילה, לטבילת חולין, רבי יהודה כותב שלטבילת חולין לא צריך כוונה. אז אם היא נכנסה לתוך המים, כולה שחתה בים, אז אם היא שחתה או בים או בבריכה, whatever, לא משנה, במקווה של מים 40 סאה, אז גם אם היא שחתה וגם אם היה עליה בגד ים וגם אם היה חוצצים, הרי להלכה כל זה רק חומרות, אז היא נכנסה לזה ואנחנו רואים מול העיניים שלנו מידות טובות. הרי כאן אנחנו לא מדברים אני לא צריך ראייה, ממש ראייה אמיתית, כיוון שמעיקר הדין אפשר להתחתן איתם. הש"ס אומר שהם לא ממזרים, רק הריח הזה שכותב הרמב"ם, פגום מהעווה. אז כל החכמים הסבירו שפגום הכוונה למידות רעות, אז אם אנחנו רואים שכן יש לו מידות טובות, אז זה בסדר. הסטייפלר כותב שאנחנו רואים הרבה בעלי תשובה עם מידות טובות והרבה חרדים עם מידות רעות. תסתכלו את התשובה שלו, זה לא להאמין, ברוך השם שאשכנזי כתב את זה. כי אם היה כותב את זה אשכנזי, ספרדי, זה לא היה מתקבל. ועוד ברוך השם שזה הסטייפלר הגדול, אבא של הרב קניאבסקי כתב דבר כזה. אז היה ראוי לצטט את כל התשובה שלו ולסגור את הנושא הזה לגמרי, אבל מיני ומיני התקלה סלעה, ואיך שלא יהיה, יצא מכאן שאם יש מידות טובות, עם ישראל יש להם מידות טובות. דף ע"ט עמוד א' במסכת יבמות, הגמרא אומרת 3 מידות באומה זו, רחמנים ביישנים, גומלי חסדים. בדף ל"ב במסכת ביצה, הגמרא אומרת שמה, ישראל רחמנים. כל מי שמרחם על הבריות בידוע שהוא מזרעו של אברהם אבינו. בדף כ' עמוד א' למדנו פורמולה הפוכה במסכת נדרים, בדף כ' עמוד א', כל מי שהוא עז פנים בידוע שלא עמדו רגלי אבותיו על הר סיני, לעם ישראל יש מידות טובות. כך כותב הזוהר פרשת שמות בדף י"ב. אומר שם הזוהר, ותפתח את התיבה ותר והנה נער בוכה ותאמר מילדי העברים הוא. אז אומר רבי שמעון, אבל היו הרבה מקסיקנים במצרים, היו הרבה ערבוביה של אומות, מאיפה היא יודעת שהילד הזה זה דווקא יהודי? אולי זה מקסיקני, ותאמר מילדי המקסיקנים זה? מאיפה היא יודעת שזה ילדי העברים? אז אמר רבי שמעון, ותפתח ותר את הילד, ותאמר ותר והנה נער בוכה, בכיין מילדי העברים הוא. כך כותב הזוהר, בכיינים, רכי לב, ככה זה הלשון של רבי שמעון, בכיינים. אז אנחנו בכיינים, בוכים, כל הזמן בוכים, טוב לו, רע לו, לא משנה מה, תמיד בוכה, תמיד בכיין. יהודים תמיד בוכים, אבל איך שלא יהיה, יצא מכאן שהוא כותב שאם יש מידות טובות זה מספיק. תפתחו גם את הזוהר פנחס דף רשכ"ף, שגם הוא מביא מידות טובות. אז עד כאן הרב משה פיינשטיין. שוב, אני מקצר את כל השיעור בגלל שאין לנו הרבה זמן, אבל זה כדאי לפתוח את התשובה שלו, שמה שהוא כתב לעניין מידות טובות, כיוון שבאמת אין כאן איסור, אלא יש רק ריח. ואת הריח הזה אפשר להפיג אם אתה רואה מידות טובות. אז אני אומר שלמפרע אמא שלו טבלה בתוך ים. עד כאן מהרב משה פיינשטיין. אז זה אשכנזי מהדור הקודם. אז הבטחתי עכשיו אשכנזי מהדור הזה.
אז אשכנזי מהדור הזה זה אחד הרבנים שאני כל כך מעריץ, אני כל כך אוהב ללמוד את השאלות ותשובות שלו. אתה שותה כוס תה וסטנדר והשאלות ותשובות שלו, זה מעין עולם הבא. כמובן אני מדבר על הרב שמואל ווזנר, בשאלות ותשובות שבט הלוי, אני זוכר את זה 3 פעמים. חלק ג' סימן קע"ג, חלק ד' סימן קס"ב, מה אמרתי? קודם אמרתי ס"ב, זה קס"ב, וחלק ו' סימן קכ"ט, ובשלושת המקורות האלה הרב ווזנר כותב להכריע בסוגיה קשה כזאת, מה כוחנו? ועוד שמעתי, ככה הוא כותב, שמעתי שאומרים בשם רבנו הארי על הפסוק מי ייתן טהור מטמא לא אחד, מי ייתן אברהם אבינו שהיה טהור מטרח שהיה טמא לא אחד, לא הקדוש ברוך הוא, ואיננו הרואות בהרבה בעלי תשובה שמקימים בית של תורה, עם אהבה, עם ערכים, עם דבקות, אז למה לא להתחתן איתם? למה להרחיק אותם? אבל הוא כותב שאם בעיה ישאלו אותו, הוא חייב להגיד את האמת. אני בעל תשובה ואני בן הנידה. לא רוצה שזה יישמע שחצני, אבל בשאלות ותשובות שלי כתבתי, ואני לא רוצה להיכנס ללינק הזה כי באמת אין לנו זמן, שלעניות דעתי, עוד פעם, אם זה הלכה או הלכה למעשה זה לא משנה כרגע, אבל הבאתי שאם הוא באמת בעל תשובה והוא רוצה להעלים את הפרט הזה, והשני יטעה את עצמו, אז הוא יכול להטעות את עצמו ולהעלים. והבאתי את הגמרא ביבמות בדף מ"ה, הגמרא אומרת שמה שאחד לא הצליח למצוא שידוך, אמא שלו הייתה יהודייה ואבא שלו היה גוי, והוא לא מצא שידוך, אז רבא אמר לו, לך למקום שלא מכירים אותך. עכשיו, מה למקום שלא מכירים אותך, ומה, ותגיד שאבא שלך גוי, אז מה הועילו חכמים בתקנתם? אלא בהכרח שהוא הולך למקום שלא מכירים אותך, ותגיד שאבא שלך יהודי כדי שתתחתן, כי מעיקר הדין אתה טהור, מעיקר הדין מותר לך, כי הדת הולכת לפי האמא. היה בזה עוד פלפול גדול, אבל שוב, אנחנו רק מקצרים, והבאתי שם את הדברים, וכתבתי עוד כמה ראיות וכמה פוסקים שהסכימו עם הדעה הזאת. רבותיי, אז עד כאן שתי הרבנים אשכנזים, רב מהדור הקודם, רב מהדור הזה, הבאנו את הרב משה פיינשטיין, הבאנו את הרב שמואל ווזנר, ועכשיו הבטחתי 2 רבנים ספרדים. ספרדים מהדור הקודם, ספרדים מהדור הזה. אז כמו שהזכרתי, לא מצאתי ביביע עומר שהוא דיבר על זה, אני גם לא זוכר. אני יודע שהיום אפשר להשתמש במחשבים, אבל אנחנו עוד לא הגענו לרעיון הזה לסרוק במחשבים, עוד לא הגענו לשלב הזה, אבל אני לא זוכר, יכול להיות שהוא כתב, אבל אני לא זוכר. אבל אני כן זוכר את הישכיל עבדי, רבנו עובדיה עדיה, שאלות ותשובות שלו ישכיל עבדי זה פשוט גאונות. היום לצערנו הרב, רוב השאלות ותשובות עוסקות בליקוטים. כמעט כל הספרי ההלכה זה ליקוטים. מעטים של המעטים יודעים לפלפל ולקחת מפה ולקחת מפה ולחדש הלכה. כמובן שצריך מאוד מאוד להיזהר ולכתוב את הדברים, אם אתה מסופק אז לכתוב את הדברים הלכה ולא הלכה למעשה, או לכתוב את הנראה לעניות דעתי ותשאלו רב בזה, אבל סוף סוף הרבה אנשים היום עוסקים, כמעט כל הספרים, תראו כמה ספרים יש לנו היום, והוצאות כל הזמן, וספרים של רבנים חדשים וחדשים לבקרים ורבנים חכמים, אבל כמעט הכל עוסק בליקוטים ולא עוסק בחידושי ההלכה. אבל הרב ישכיל עבדי, הרב עובדיה עדיה מחדש הלכות, וזה כל כך טעים, זה כל כך טעים. מי שלומד את זה כל כך נהנה מהחידושי ההלכה שלו. אבל מה שהוא כתב בשאלות ותשובות שלו קצת היה צריך עיון, ואתם תגידו לי למה. שאלות ותשובות ישכיל עבדי, חלק ז' סימן ג' באבן העזר, שם הוא כותב, הוא נשאל לעניין מי שההורים שלו עשו אותו בטומאה, אמא שלו הייתה נידה, כנראה שאבא שלו גם היה שיקור כשעשו אותו, לא יודע, תרתי לגריעו אותה לגמרי, וחזרו בתשובה, כל המשפחה. האם אפשר להתחתן עם הילד הזה? אז הרב עובדיה עדיה כתב, לעניות דעתי אפשר להתחתן, למה? והוא מביא שהבן, והוא מזכיר את המאמר שאתם הזכרתם, בגמרא בסנהדרין בדף ק"ד, ברא קרא דאבוה, זרוק מטה, איך שאתה זורק אותו על עיקרי קיר. זרוק אותו האווירה עיקרה קיר. זרוק אותו האווירה עיקרה קיר. בדיוק. אז אם זה ככה, אז הוא כותב שאם האבא חזר בתשובה, אם האבא כן חזר בתשובה, אז הוא עוקר למפרע את כל הרוח רעה שהייתה על הבן. ככה כתב הרב ישכיל עבדי. אבל מהדברים שלו נשמע שאם האבא לא חזר בתשובה, אז הוא לא עוקר למפרע, אז הילד או טומאתו פה. ואני שואל, אבל איפה כוח הבחירה של הבן אדם? מה אני אשם שאבא שלי לא חזר בתשובה? בוא נגיד סתם. איפה הבחירה שכל אדם, בדרך שאדם רוצה ללך, בה מוליכים אותו, בדף י' עמוד ב' במסכת מכות, בדף מ"ז בזוהר תזריע. איפה זה? איפה הרעיון הזה? ומשמע מהדברים שלו שרק אם האבא חזר בתשובה הוא עוקר את הרוח, ואם לא הוא לא. אני גם לא הבנתי למה הוא היה הרי במסתרים הרב עובדיה עדיה.
למה הוא לא הביא זוהר מפורש? בהקדמת הזוהר בדף י"ב כותב הזוהר לאדיה, שמי שחוזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא לוקח את כל המערך של הנפש, רוח, נשמה שלו, שמשכו אותו בקליפה, בטומאה, ומשדרג אותו ומחליף לו נשמה חדשה. אז אין לך דבר יותר גדול מזה, וזה לא מצינו פעם אחת בזוהר, רק שמה, ותפתחו את הרמק באור יקר, איך הוא מבאר ועושה מזה ממתקים. זה דבר אדיר שהזוהר כותב שמי שחזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא מוציא לו את הנרן שלו, שזה נרן מהקליפה שהומשך לו ממקום נמוך כי עשו אותו בקליפה, ושם לו נרן חדש. אז תראה איזה מעלה גדולה הזאת, ולמה הרב עובדיה עדיין לא הביא את זה? אני לא יודע. עוד פעם, נשמע כאילו בשיעור הזה אני ככה חולק על חכמים, אבל לא, אני רק משתף אתכם במחשבות שלי. אבל זה הצריך עיון שנשארנו על הרב עובדיה עדיה. היה לי חברותה עם הרב יוסף שרגא. הרב יוסף שרגא הוא התלמיד של הרב בן ציון אבא שאול. הוא רב של העדה היזדית. הוא בבית כנסת היזדים בירושלים. והוא שאלתי אותו איך הוא מסביר את הרב עובדיה עדיה, כי הוא שימש את הרב עובדיה עדיה, והוא אמר שבאמת צריך עיון. הוא אמר, אני לא יודע להסביר את זה, איך זה יכול להיות. הוא גם סיפר לי שכשהוא רצה להתקבל, וזה שוב במאמר ממוסגר, כשהוא היה צעיר הוא רצה להעביר שיעורים כבר, והוא לא ידע אם הוא ראוי או לא ראוי, אז הוא בא לרב בן ציון אבא שאול והוא שאל אותו, הרב, אני ראוי כבר להעביר שיעורים, מותר לי? אז הרב אמר לו, מה, חכם יוסף, עכשיו אתה כבר מזמן ראוי להעביר שיעורים, לך תעביר שיעורים. אז אומר לו הרב, אז אתה מסכים? אמר לו, ודאי, תגדיל תורה, לך תזכה את הרבים. טוב, אמר לו, תודה רבה רבנו. בא לצאת, איך שהוא בא לצאת, אז קרא לו הרב בן ציון אבא שאול, אמר לו, בוא רגע, בוא, אני מספר לכם מה שהוא סיפר לי מפיו, שמעתי, לא עד מפי עד, ממש מפיו. אמר לי, בוא רגע, שב, תגיד לי, ככה אומר לו הרב בן ציון. אתה יודע שאני וחכם עובדיה חולקים הרבה פעמים בהלכה. כמו מי בדיוק אתה עומד להגיד בשיעורים שלך את ההלכה? זה מה שהוא שאל אותו. אז הרב שרגא מסכן, היה אדום, צהוב, ירוק, מה אני אגיד לו עכשיו? אנחנו אוהבים את חכם עובדיה, אבל סוף סוף הוא גאון הגאונים, זה שתי המאורות הגדולים, לא זה גדול מזה ולא זה גדול מזה, שקולים היו. אז הוא אמר לו, הרב, תלמידיך אנו, ממימיך אנו שותים, אני אגיד מה שכתוב באור לציון. ברור שאני אגיד מה שאתה פוסק. אמר לו, אתה מבטיח? אתה בטוח? אומר לו, כן. אמר לו, אז אתה לא ראוי לעשות שיעורים ברבים. אני מספר לך מה שהוא סיפר לי. אז הוא אמר לו, רגע, מה? אבל... אז הוא אמר לו, אתה חולק על חכם עובדיה? אמר לו, אבל הרב, אתה חולק על חכם עובדיה. אמר לו, אני זה אני, ואתה זה אתה. אתה נותן שיעורים ברבים לעם, צריך כמו חכם עובדיה לפסוק לעם. ככה שמעתי מפיו. אז אני מספר לכם, זו עדות כל כך יקרה וחשובה. ותראה איזה ענווה, במקום גדולה שם אתה תמצא ענווה של הרב בן ציון אבא שאול. נאמן עלינו הרב הזה כתרי רבנן, זה לא כתרי סעדה, שתי עדים הוא נאמן עלינו, הוא לא ממציא שום דבר. הרב יוסף שרגא גאון וחריף ובקיא, בפרט האור לציון חלק ב' שהוא קצת כתב שם קצת דברים די תמוהים כמו שכותב חכם עובדיה. יביע עומר, נכון? בחלק ט' סימן ק"ח, נכון? שם הוא כותב בשבטי ישראל הודיע נאמנה, כי לפי עניות דעתי אסור לפסוק משם ההלכה. אבל איך שלא יהיה, יצא מכאן שככה הרב עדיה כתב, ישרתי עליו בתימה, גם הרב יוסף שרגא. תמיד כשאני בספק על דברים כאלה, אני מתייעץ עם הרבנים, אני גר בירושלים. אז הבנפט הכי טוב, פה יש לכם ברקפסט כל בוקר, משהו עם שמן זית וזה. לנו אין את זה במוסיוף. אין ברקפסט עם שמן זית במוסיוף, יש שמן גריז, אבל לא מוסיוף. אז יש לי בנפט, אני גר ליד כל החכמים, בשכונה שלי הרב עמר עושה שיעור, והרב יעקב הלל עושה שיעור, והרב יעקב יוסף עליו השלום היה עושה שיעור, זכיתי לעשות שיעורים עוד לפניו ברדיו, והרב מוצפי עושה שיעור, וכל הרבנים שם בשכונה כולם, אז אני כבר גר שם בשכונת הבוחרים, אז אני לא אלך להתייעץ, מה, אתה נמצא ליד הבאר, לא תשתה. אז לפעמים אני הולך ואני שואל את הרבנים, מה אתם אומרים? אני צודק, אני לא צודק, ואני מביא את הדברים שלהם בספר, ואני כותב, שאלתי את הגאון, החכם, השלם, העוז ומגדול וכו', מה הוא אומר? והוא כתב לי כך וכך, והוא אמר לי כך וכך. אבל כאן גם הרב יוסף שרגא לא ידע לעולמו. אמר שצריך עיון, איך יכול להיות, מה? ואם אני חזרתי בתשובה ואבא שלי לא חזר בתשובה, אז מה זה אומר שאני לא בסדר? לא יומתו אבות על בנים, בנים לא ילתו על אבותם, אז ככה לחרוץ דינים. אני חשבתי
לתרץ את הרב ישכיל עבדי, שהוא מתכוון בכל מקרה תחזור בתשובה זה טוב, על הצד היותר טוב, אם אבא שלך חזר בתשובה זה הכי טוב, והוא כן ממך, אבל זה לא משמע ככה מהדברים שהוא כתב. תפתחו שמה ותראו. אז הבאנו אשכנזי מהדור הקודם, אשכנזי מהדור הזה, ספרדי מהדור הקודם, נשאר לנו ספרדי מהדור הזה. אז כמובן אני כל כך אוהב את הרב של בקה, שכונת בקה בירושלים, הרב אליהו אברג'יל, כל כך כיף, הוא נותן שיעור אחריי במוסיוף, והוא גם כתב לי הסכמה כל כך חמה על הספר, הוא כל כך נחמד, הוא אדם כל כך יקר וכל כך גאון, מבעיל. והרב אליהו אברג'יל יש לו ספר שנקרא דיברות אליהו, בחלק ה' סימן ס"ה, הוא נשאל אם אפשר, באבן העזר כמובן, הוא נשאל אם אפשר להתחתן עם בעלי תשובה, והוא כתב דברים פשוטים, מתיישבים על הלב, בלי הרבה פלפול, בלי הרבה להיכנס ולצאת ולהכניס פילים בחור של מחץ. אמר זה ברור שאפשר להתחתן איתם, כי מעיקר הדין אין להם שום איסור, והש"ס התיר אותם, ואם אתה רואה מידות טובות הוא כותב עדיף בעלת תשובה עם מידות טובות ולא חרדית מהבית עם מידות רעות. הוא מביא את שבט הקהתי חלק א' סימן ש"פ שכתב את אותם דברים בדיוק. ראיתי גם בספר ואין למו מכשול חלק י' דף ש"ג כתב את אותם דברים בדיוק שיהיה מותר. כך כתב גם הרב מנחת יצחק שהזכרנו, חלק ז' סימן ק"ז כתב בשופי שאפשר להתחתן ואין בזה שום בעיה. אז עד כאן הבאנו את האחרונים, פלפלנו קצת, נהנינו קצת מהדברים שלהם. עכשיו אני אומר תמיד את אני יודעתי, תמיד אני מביא את אני יודעתי, ולעני יודעתי כל החשש של בן הנידה זה אז פנים, ככה כותב הרש"ל, כך כותב הגר"א שהזכרנו, אז פנים, אז הוא אז פנים, אז הוא השתמש בעזות פנים שלו לעבודת השם. איך מרן פותח את השולחן ערוך? לעולם יהיה אדם עז כנמר וקל כנשר וגיבור כארי וכולי, לעשות רצון אביו שבשמיים. אז הוא ייקח את זה, ינווט את זה למקומות אחרים. ראיתי את הבית יוסף שם, שהבית יוסף באור החיים כותב שכיוון שמידת העזות היא מידה מקולקלת מאוד, לא ראוי להשתמש בה בכלל, אפילו לא במקום שצריך אותה. כי מתוך שישתמש במקום שצריך אותה, יבוא להשתמש במקום שלא צריך אותה. זה מתוך שלשמה יבוא לא לשמה. זה לא כמו בפסחים נון, מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. זה בדיוק הפוך. הוא משתמש כשצריך אותם. אבל מה לעשות? לפעמים צריך מידת העזות. אני הייתי רב במיימי, ולפעמים היה צריך להשתמש במקל. אם אתה לא לפעמים אתה תיתן מוסר, איך אומרת הגמרא כתובות קופי עמוד ב' היא קצור בבני רבנן לרחמים לבני מטה, לאו משום דמעל ינינו, אלא משום דלא מוכח לו במילי דשמיא. כולם אוהבים אותו, זה לא בגלל שהוא טוב, אלא בגלל שהוא לא מוכיח אותם. כותב החתם סופר בשאלות ותשובות בחלק ו', לא תייגתי את הסימן, אני מצטער, אבל ראיתי את זה שמה, שהוא כותב, לכל אלישע יש גחזי, אם אין לך גחזי אז אתה לא אלישע. מבריק, פשוט מבריק בקולע. כל אלישע יש לו גחזי, אם אין לך גחזי אז משהו לא בסדר איתך, אתה לא אלישע. איך יכול להיות שאין לך מתנגדים? איך יכול להיות שאין לך מתנגדים? אם אתה איש עבד השם, הסטרה אחת צריכה לקום עליך. צריך שיהיה מתנגדים. אז לא שאתה תשניא את עצמך, אבל אתה צריך לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות, גיבורים לעמוד בפרץ, אז אתה חייב לעמוד בפרץ, לא יכול להיות שכולם יאהבו אותך, אם כולם יאהבו אותך זה פייק. פעם למדתי בחיים ברלין, לפני אני חושב, אני יודע מה, 20 שנה, משהו כזה. למדתי בחיים ברלין פה באושן פארקווי, וכשלמדתי, היה לנו, כל בוקר היו מביאים לנו מיץ תפוזים. כל בוקר מיץ תפוזים. כמובן זה פייק עם סירופ וזה. והיה מתוק והיה טעים. לפעמים היו עושים ברית מילה בבוקר, זריזים מקדימים למצוות, היו עושים ברית מילה דווקא בבוקר. וכשהיו עושים לנו ברית מילה בבוקר, היו מביאים מיץ תפוזים אמיתי. תפוזי פלורידה. אמיתי, טרופיקנה. וכששתינו זה כבר לא היה טעים. זה היה מר. המיץ תפוזים הלא אמיתי היה יותר טעים. אז מפה למדתי קצת. אולי, אם זה מתוק מדי זה מזויף. אם הרבי מתוק מדי אז זה מזויף, זה לא אמיתי, זה חייב שיהיה לו מתנגדים, חייב שיהיו לו כאלה שישנאו אותו, חייב שיהיה לו גחזי, אם הוא לא גחזי, אם אין לו גחזי הוא לא אלישע. אבל איך שלא יהיה, הרב צריך להיות לפעמים תקיף, להיות לפעמים עז, לפעמים לעמוד בפרץ. איך הוא יעשה את זה אם הוא לא יהיה עז? איך הוא יעשה את זה אם הוא לא ישתמש בעזות? אז כמובן צריך לדעת את המז'ר, את הכמות של העזות. דוד המלך. מועד קטן, דף ט"ז, עמוד ב', אני חושב 5 שורות מלמטה. הגמרא אומרת שמה שהוא נקרא העידו העצני. למה העידו העצני? היה יוצא לקרב, היה מקשה עצמו כמו עץ, היה יושב מול רבו יראה, היה עירי, היה מרכך עצמו כמו תולעת. אז אתה רואה שהיה לו מידת העזות. מוזר הייתי לאמי, אני יודע, נוכרי לחי ומוזר לאמי. אז היה לו מידת העזות. אבל את המידה הזאת הוא ידע לנתב אותה. מתי להשתמש בה, מתי לא להשתמש בה.
מתי שהיה צריך הוא לא היה משתמש בה, מתי שכן היה צריך הוא כן השתמש בה. אז גם בעל תשובה, נכון שמעיקר הדין כותב מרן בבית יוסף סימן א' באורח חיים, שעדיף שלא ישתמש בכלל במיתת העזות, לא יהיה. אבל אנחנו מדברים עכשיו בדיעבד, הוא כבר כן בן הנידה והוא כן כבר אז פנים, בוא נגיד שזה כן. אז הוא יכול להשתמש בזה ולנווט את זה לעבודת השם, כמו שדוד המלך ניווט את זה לעבודת השם. גם גיבורים לעמוד בפרץ צריך כדי להעמיד את התת על תילה. אם לא יעמיד את התת על תילה, יטפסו עליו. ואיך הדת תתקיים? לפעמים חכמים יכולים לגזור דברים שהם לא בשולחן ערוך. פעמיים בש"ס, פעם אחת בזוהר וזה גם בית יוסף. פעמיים בש"ס, דף מ"ו עמוד א' במסכת סנהדרין, דף צדיק עמוד ב' במסכת יבמות, זוהר חדש דף צדיק ד', בית יוסף חושן משפט סימן ב'. ובכל המקורות האלה למדנו שלפעמים יש כוח לחכמים לגזור גזרות ולאסור איסורים, אף על פי שזה לא מעיקר הדין. הגמרא אומרת שמה מעשה באחד שרכב על הסוס בשבת. רכוב על הסוס בשבת זה איסורו מדרבנן, שמא יכתוב זמורה ויעניק, במסכת ביצה דף ל"ו. אסור לרכוב על בעלי חיים בשבת כמו שפוסק מרן בסימן ש"ה סעיף קטן י"ח. טיפס על בעל חיים בשבת ירד ממנו. טיפס על העץ בסימן של"ו סעיף א' לא ירד מהעץ בשבת, שמא הוא בדרכו למטה ישבור איזה זמורה אחת, ולמדנו בדף ע"ג עמוד א' במסכת שבת שיש בזה איזה בעיה שהוא עבר עליו מלאכה מדאורייתא. אז אסור, אומרת הגמרא, איסור דרבנן, והוציאו אותו לבית הסקילה. הוא רק רכב על הסוס בשבת בימי היוונים, עשה איסור מדרבנן. איפה כתוב שעל איסור מדרבנן צריך סקילה? אומרת הגמרא, לא שכך הייתה ההלכה, אלא כדי להעמיד את הדת על תילה. אז לפעמים הרב צריך להשתמש במידה של העזות, להעמיד את הדת על תילה, לגעור בפושעים. אז זה נראה לעניות דעתי שאם בעל תשובה כבר כן קיבל את המידה הזאת, אז נכון שהיא מידה מגונה, לפי רוב הפוסקים זה לא עובר בירושה, וגם אם תגיד שזה כן עובר, הרי תמיד אפשר לנווט את זה, ובעדדק אפשנה רחמנא למלאך, ורוב ככל הפוסקים התירו להתחתן איתם, העיקר לראות מידות טובות. אם אתה רואה מידות טובות, אז הרב משה פיינשטיין כתב שמילתא דפשיטא, שכנראה הזדמן לאמא להיות באיזה מקווה מים, ואז ממילא הבעל תשובה הזה יהיה מותר. את כל הדברים האלה ועוד העליתי על הכתב, ולקחתי מונית לטנט אבניו במיאמי. הגעתי לטנט אבניו, דפקתי בדלת לאותו אבא, הבאתי לו את התשובה, אמרתי לו, נו, בבקשה, כתבתי, אני מקווה שאתה תהנה מזה, הבאתי אשכנזים, הבאתי ספרדים, הבאתי את המקורות, אז תקרא. אומר לי, תשמע הרב, אין לי כל כך זמן, כן זמן, לא זמן, שום זמן, לא יכול. אמרתי לו, אולי בכל זאת אני אשאיר את זה. הוא אומר, אוקיי, תשאיר את זה פה. אחרי 4 ימים התקשרתי אליו, נדמה לי היה יום רביעי, יום חמישי, התקשרתי אליו, אמרתי לו, נו, שקראת את התשובה? אז הוא אומר לי, אני אגיד לך את האמת, אתה תתפלא, עברתי על הכל. אז לא האמנתי. אמרתי לו, כן, עברת על הכל, תגיד לי, מה, הרב משה פיינשטיין שכתב, זה משהו, זה חידוש עולם. אומר לי, הוא הגיב נקודתית, כן, זה חידוש, איך יכול להיות שהזדמן למים של זה, הוא הגיב לדברים שאמרתי, לא רק אמר יפה, אלא באמת הגיב. אמרתי לו, נו, אז אנחנו יכולים לבוא היום, לסגור תנאים, לעשות לחיים? אמר לי, לא. אמרתי לו, אבל מה? אבל איך? אבל למדתי קשה, נו פליז. אמר לי, לא, בשום אופן, אני לא מסכים. אמרתי לו, אבל הבאתי לך את הפוסקים שלך, לא רק את הפוסקים שלנו. אמר לי, לא. אמרתי, רגע, ואם הרבי שלך יתקשר אליך ויגיד לך שזה מותר? אמר לי, לא. אמרתי לו, ואם גדול הדור יתקשר אליך, אתה תגיד לי איזה גדול הדור אתה רוצה? אמר לי, לא, שהוא ייקח את זה לבת שלו. אז אמרתי לו, תשמע, אם אתה ככה כבר, אז אפילו כנגד זה אפילו אני לא יכול לעשות כלום. כי אתה לא כפוף לתורה, אתה לא כפוף לחכמים, זה כבר דת משלך, אתה כבר שליט, אתה כבר ריבון, אתה לא הולך בדרך של החכמים, מצווים אותך חכמים שזה מותר, והילדה רוצה, והבחור רוצה, והיא גם לא הייתה צעירה, היא הייתה בת 28 כבר, והבחור עוד היה אפילו יותר צעיר ממנה, אז מה העניין? למה שלא התחתנו? הוא לא רצה, והבחורה כמובן הסתגרה בעצמה ובכתה, והיה לה זמן מאוד מאוד hard time. פעם אחרונה שאני הייתי במיאמי, שאלתי מה הולך שם, מה קורה. הבחור התחתן, יש לו כבר ילדים, והבחורה היא היום כבר קרוב לגיל 33, 4, אני יודע כבר כמה, היא עדיין רווקה. אז אנחנו לא שמחים לעיד, מסכנה שנפל בחלקה אבא שלא מאמין בדברי חכמים.
הרי אם חכמים אמרו שזה מותר והילד רוצה, חוץ מזה, מי התיר בכלל לאבא לקבוע לילד שלו עם מי להתחתן? זה גם איזו סוגיה שפעם אחרת אנחנו, מה שיצחק אומר ליעקב, לך פדן הארם וקח לך אישה מבנות אחיך, זה אך ורק המלצה, זה לא חובה מעיקר הדין, ואין שום היתר לאבא לקבוע לילד שלו עם מי להתחתן, וזה כבר סוגיה אחרת שאני לא רוצה להיכנס אליה, כי אם ניכנס אליה אז אני אקח לכם עוד זמן, וכבר עבר הזמן שלי לפני 5 דקות. אז איך שלא יהיה, יצא להלכה ולמעשה שזה כן יהיה מותר, אנחנו מאחלים לבחורה הזאת ולכל הרווקים והרווקות שהתחתנו כבר, שימצאו את השידוכים האמיתיים שלהם, שיקימו בית נאמן בישראל, מושתת על התורה ועל המצוות, אמן ואמן. אם למישהו יש שאלה בקצרה? כתוב במתפלל בשביל חברו נהנה תחילה. נכון. בעזרת השם שיתקיים הדבר. אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, אתה הקדוש ברוך הוא, זה כל ישראל לחקירה לתורה מצוות ומעלה, חסד מעצמתו, הסדר תורה ויעדים.